אנחנו נמצאים כאן בתעלת הניקוז של תקופת בית המקדש השני. התעלה הזו נמצאת מתחת לרחבה הסמוכה לכותל המערבי, במקום שבו ראינו קודם את מפולת הסלעים שנפלו. בחורף מי הגשמים התנקזו לכאן והיו זורמים החוצה, אבל כידוע חורבן בית המקדש אירע בקיץ, 17 בתמוז, פרצו הרומאים לירושלים, 9 באב שרפו את בית המקדש. במשך 3 השבועות האלה היה טבח גדול בירושלים, והנה למרבה הפלא, כאשר הארכיאולוגים פינו כאן את הפסולת ומצאו את השרידים שנמצאו כאן, למרבה הפלא ראו סירי בישול, קדרות. במבט ראשון היה נראה תמוה מה מעשיהם של אותם סירים כאן בתוך תעלת הניקוז. אבל מתברר, כמו שכותב יוסף בן מתתיהו, במקום הזה הסתתרו יהודים, בקיץ הרי אין גשמים, ויהודים נכנסו, רואים כאן את תעלת הניקוז המרכזית, גבוהה מאוד, רחבה וארוכה. אז ראו את המקום הזה כמקום מסתור, אבל כאשר הרומאים גילו את הדבר, שישנם יהודים מתחת לרצפת הרחבה, לאורך כל הדרך, שגרים כאן, ירדו עם סירים, זרקו לפידי אש אל תוך המקום. באחד המקומות כאן בתעלת הניקוז נמצאה חרב רומאית, זאת אומרת שחיילים גם נכנסו פנימה, בדיוק כמו שמספר יוסף בן מתתיהו, הרגו וטבחו. יש מקומות שרואים בריצוף של הרחבה, מקומות שנופצו על ידי הרומאים, ומשם הם ירדו וטבחו בכל השרידים שמצאו כאן, כל אותם יהודים שניסו להסתתר. בזמן חשיפת תעלת הניקוז שחצתה את הרחוב המרכזי בירושלים של תקופת בית המקדש השני, התגלו האבנים האלה שאנחנו רואים אותם כאן, אבנים שאבותינו פסעו ודרכו עליהם בתקופת בית שני, גם תושבי ירושלים, גם העולים לרגל, וביניהן נמצאה אבן כזו ששימשה גם כפתח הכניסה של מי הגשמים שירדו בירושלים אל תוך תעלת הניקוז, וגם כשרצו לנקות את תעלת הניקוז, היו פותחים את הפקק הזה, יורדים למטה ומנקים. וכנראה שדרך פתח מסוג זה נפל אותו פעמון, שככל הנראה להשארת הארכיאולוגים, מדובר בפעמון ממעילו של הכהן הגדול, בזמן שפסע ברחובות ירושלים, ואותו פעמון נפל אל תוך תעלת הניקוז, עד שנמצא לפני שנים אחדות. כשוודאי אותו כהן גדול לא העלה בדעתו, שאנו הצאצאים לאחר קרוב ל-2000 שנה נמצא את אותו פעמון שעד היום משמיע צלילים.